כאן חזי כרמל עם כוח המשימה הפועל בגדה המערבית של תעלת סואץ. לאחר למעלה מ-100 שעות של פעולה משולבת של כוחות חיר ושריון, הצליח כוח המשימה להשתלט על שטח נרחב למדי, לפגוע בבסיסי תותחים וטילים של המצרים בגזרה שבין האגם המער וישמעאליה. הצטרפתי לכוח סיור שסרק את אחד הצירים שבהם פעלו כוחות השריון שלנו. כוח הסיור התקדם לאט לאורך דרך עפר. משני צידי הדרך ממוקמים כפרים קטנים ובתי חמר בין דקלים וחורשות עצים, כשבין העצים שדות ירוקים של תירס ובוטנים. הכפרים כפרי רפאים, אין נפש חיה מלבד כמה חמורים, תרנגולים ומפעם לפעם פרה המתבוננת בפליאה בכוח הסיור המשוריין. נוף אפריקאי טיפוסי כגון אלה שראיתי במאלי, ניג'ר או וולטה אילית. ממש נוף פסטורלי של נווה מדבר. תעלות מים מרובות מצביעות על שיטת השקיה מפותחת, והכפרים הצפופים למדי מעידים כי כאן חיו כפריים רבים עד לפני יום או יומיים. מפעם לפעם אנו מגלים באחד הכפרים כפרי זקן מבוהל שלא הספיק לברוח וכמעט שאינו מאמין למראה עיניו כשכוח הסיור עובר על פניו מבלי להתעכב. מחפשים חיילי אויב. מפעם לפעם נשמעת יריה בודדת או צרור מכיוון אחד מכוחות המשנה המסיירים. המצרים נלחמים, בזאת אין ספק. אמנם בגזרה שבה פועל כוח המשימה נסוגו המצרים עם כניסת הכוח, אולם הם המשיכו לפעול בגזרה ולהפציץ מן האוויר ועל ידי סוללות של מרגמות ותותחים.